השבוע בסדר חברתי. צילום במצלמה נסתרת מאמת נשים עם ייצוגן הדל ברשויות. לא מכניסים יותר מ10% נשים. מדד המגדר, שורה של מדדים לבחינת אי השוויון בין גברים לנשים. הכוח והאיכות של המדד שלנו זה שנשים מחליטות מה יימדד וכיצד יימדד. תושבים ותיקים, פעילים ומבקשי מקלט דורשים ביטחון בתל אביב. אני רוצה שאתה תחיה יום אחד בחיים שלנו פה בדרום תל אביב. צווי הריסה חוזרים ונשנים במאחז מצפה יאיר, הרשויות לא ממהרות לבצע. יש פה עניין של אפליה ברורה מטעמים פוליטיים, כשהכוח השולט קובע את מה שהוא רוצה לעשות. הרכב מורחב של בגץ בדיון על ייצוא הגז. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. במהדורה הקודמת עסקנו בבחירות לרשויות המקומיות שהתקיימו בשבוע הבא ובדילמות של הנשים המתמודדות ביחס למרכזיותו של הנושא הפמיניסטי בקמפיין הבחירות שלהן. השבוע השיקו עמותת ידיד ועמותת כן, קמפיין המציין כי רק 10% מחברי המועצה ברשויות המקומיות הן נשים. כדי להמחיש עד כמה המצב הזה לא הגיוני, הן יצאו לייצר את המציאות הזאת במקומות נוספים בליווי מצלמה נסתרת. הנה קטעים מהתוצאה. שלום, סליחה, אני מצטער, את לא יכולה להיכנס כרגע. את תצטרכי להמתין, כי יש יותר מ10% נשים כרגע. מה זאת אומרת? לא מכניסים יותר מ10% נשים. אתה מייצג? את המצב. או שיכנסו גברים, או שכמה נשים ייצאו. זה המצב שצריך, בבקשה, אדוני. למה זה לא מקובל עליי? כי אני רוצה לדעת מי נתן את הרוח שזה שאני אישה נקרא לעמוד בחור. צריך שיהיה 50% נשים. 50% גברים. אני אישה. לא, אני לא חושב, אני מסכים איתך. אני רוצה להיות בפנים עכשיו. בהחלט יצירתי. ועדיין באותו נושא. המונח מגדר, ג'נדר, מתייחס להגדרות החברתיות של תפקידי גברים ונשים ולציפיות החברתיות המנתבות אותם למיקומים חברתיים שונים בעולם הכלכלי, הפוליטי, האזרחי והתרבותי. המבט המגדרי מצביע על האופנים שבהם ההסדרים החברתיים הללו מפרידים בין נשים וגברים ומייצרים אי שוויון ביניהם. כדי לחשוף את המגנונים המכוננים אי שוויון, יצר שוות, המרכז לקידום נשים בזירה הציבורית, את מדד המגדר, הכולל שורה של מדדים לבחינת אי השוויון בין גברים לנשים. זה המדד שכרגע אנחנו מציגות, בעצם במחקר הנוכחי, יש בו 8 תחומים, שוק עבודה, אלימות, פריפריה, החברה הערבית, עוני, השכלה, פוליטיקה ובריאות. בכל אחד מהתחומים יש מספר אינדיקטורים, סך הכל 31 אינדיקטורים. מה שאנחנו ניסינו לבדוק זה את היחס, כלומר היחס בין גברים לנשים. המטרה שלנו היא לייצר מתודולוגיה שהיא פלטפורמה, שאליה אנחנו מתעדות להכניס עוד ועוד נתונים כדי לשקף כמה שיותר פנים של אי שוויון. הכוח והאיכות של המדד שלנו זה שנשים מחליטות מה יימדד וכיצד יימדד, היינו שהן תגדנה מה הדבר הרלוונטי להם ומה הדבר שמגדיר את ניסיון חייהן. ממדד המגדר עולה כי שיעור המשכילות השתווה ב-2011 לשיעור המשכילים, דבר המעיד על פי כותבות הדוח על רצונן של נשים להשתתף השתתפות מלאה במרחב הציבורי. בכל המדדים האחרים שנבחנו, יש עדיין פערים משמעותיים בין גברים לנשים. מעמד האישה בחברה זה גורם שמנבא כל כך הרבה דברים בחברה, יותר מאשר רמת הדמוקרטיה בחברה, יותר מאשר רמת העושר של החברה, וכל מיני מדדים מקובלים אחרים. החברה שלנו לא הפנימה את המסר הזה, שהבעיה המגדרית היא לא בעיה מגדרית, היא בעיה חברתית, והיא בעיה חברתית ראשונה במעלה. הקשיים והאתגרים הם עכשיו לפרוט את זה למדיניות שתשנה את המציאות הזאת. אך בשביל זה צריך רצון פוליטי. לצערי, הפוליטיקה שלנו עוד לא ערוכה למה שצריך לעשות בשביל להשיג את השינוי הזה, אבל חלקנו עובדות בזה, אז אנחנו אופטימיות. את מדד המגדר פיתח צוות שוות, המרכז לקידום נשים בזירה הציבורית, במכון ון ליר בראשות פרופסור נעמי חזן ופרופסור חנה הרצוג. מזה שנים ששכונות דרום תל אביב סובלות מבעיית ביטחון אישי, הנוגעת לכל הקהילות החיות במקום.
בהפגנה שהתקיימה ביום ראשון השבוע בגן לוינסקי, ביקשו תושבים להעלות את הנושא שוב לסדר היום, וקראו לעירייה ולמשטרה לקחת אחריות על טיפול בבעיית האלימות ברחובות השכונה. הבעיה שהאישה בגיל שלי מסתובבת עם גז פלפל. אני כמעט נאנסתי במעל לוינסקי, ואחרי שלושה שבועות מישהו בא לבקש אוכל ולא היה לי, אז הוא רדף אחרי עם סכין. תראה, מי שעושה בעיות זה חלק מהמאגרי העבודה, תקרא להם, הפליטים. עכשיו, אני לא עושה הכללה, שלא יבינו אותי לא נכון. אני מגנה עליהם, אני רוצה שימצאו להם פתרון, כי קודם כל ואחרי הכל הם בני אדם. אני יודעת מקרוב על מקרים נוראים שקורים כאן, ואני חושבת שצריך גם להוציא החוצה את הסבל שלהם, כי הם סובלים. להגיד די למצב הנוראי הזה, שממנו סובלים כל התושבות והתושבים, בין אם זה ישראליות וישראלים, בין אם זה פליטות ופליטים. המיוחד בהפגנה שחברו אלינו אריתראים, שגם הם סובלים, גם אנשים שלהם סובלות. מנסים אנחנו להבין את ההפגנה הזאת, להבין את כל התושבים, גם פליטים, גם ישראלים. אז אם מבינים אותי ישראלים, גם אני מבין אותם. אני רוצה שיבינו אנשים ישראלים קודם כל, אנחנו פליטים, פה יש לנו בעיה. ראש העיר חייב והוא יכול לפתור את כל הבעיות האלה, ויש לו יכולות. אם דוגמה, הוא סוגר לזוג שפתחו חנות, סוגר להם את החנות בגלל שאין להם רישיון, מה הוא מצפה לכם שלמו שכר דירה? הם ילכו לגנוב. אני רוצה שאתה תחיה יום אחד בחיים שלנו פה בדרום תל אביב. מעבר לקריאה לטיפול בבעיית הביטחון האישי, נשאה הפגנה מסר ברור של שיתוף פעולה ויכולת להתעלות מעל שיטת הפריד ומשול שנוקטות הרשויות גם בתחומים אחרים. מדוח מדד הדמוקרטיה שהתפרסם לאחרונה, עולה כי בשנים האחרונות בין 60-70% מהציבור בישראל נותנים אמון בבית המשפט העליון. הכתבה הבאה עוסקת בעינוי הדין, אותו חווים תושבי אומל הרייס בדרום הר חברון. אין ספק שאם הייתם שואלים אותם לגבי האמון במערכת המשפט, תשובתם הייתה שונה לחלוטין מתוצאות מדד הדמוקרטיה. אומל הרייס, הכתבה המרכזית. نيتها وهذه ارضنا هاي ارضنا كانت معنا قبل سنه يعني زرعناها وحصدناها والسنه زرعناها منعونا نحصدها ما بعرف ليش يعني منعونا بعيا بود حيله بشنه 99 شباوا متنحلين ام كرفان احد سموا طب جبال مالا اجشنا تلونا بمشتره خبرون شايته الى متاك خبرون שנת 2003 קיבלנו החלטה מבית המשפט הצבאי בבית אל להוציא את הקרוונים. שמחתה של משפחת עוואד הייתה מוקדמת. לא רק שאדמתם לא הוחזרה להם, מתנחלי מצפי העיר הקימו חממות על שטח נוסף של אדמתם. מתנחל מצפי העיר בשם דויץ', איש חקלאות, כך הוא מגדיר את עצמו, ראה לנכון להקים חממות דווקא על חלקת משפחת עוואד שנמצאת מחוץ למצפה. כבר בשנת 2002, לאחר שוקים כשתי חממות, הוצאו לו צווי הריסה. 2007-2006 התחילו המתנחלים לרדת לחרוש בתוך אדמה שם, איפה החממות. ואני הגשתי בשנת 2010 עתירה לבגץ. לעתירה אנחנו צירפנו מסמכי בעלות של משפחת עוואד. המדינה התחייבה בכתב ובעל פה במסגרת הדיון בבגץ שהתנהל בפני כבוד הנשיא גרוניס, שהחממות יהרסו עד לסוף אוגוסט 2012. חשבתם שכאן ייגמר הסיפור? החממות יהרסו והאדמה תחזור לבעלי החוקיים אחרי עשור של החלטות שיפוטיות שקבעו שהאדמה שייכת לפלסטינים? ממש לא. מרדכי דויץ', שלא הצליח להוכיח שום בעלות על האדמה במשפט הראשון, מחליט לעתור לבגץ שוב ולפתוח את התהליך מחדש. יש לנו התכתבות שעברה אלינו על כך שעורכי הדין של רגבים שייצגו את דויץ' פנו לראש המנהל האזרחי ובעיקר ליועץ המשפטי, והיועץ המשפטי בעצמו של המנהל האזרחי אמר להם, תראו, אני לא יכול לעשות שום דבר, התחייבנו, אבל אולי תגישו עתירה חדשה. זאת אומרת, בעצם הוא קיבל הנחיה מהיועץ המשפטי של יוש להגיש עתירה חדשה, כשהיועץ המשפטי של יוש הוא הגורם שהתחייב בעתירה הקודמת להרוס את החממות. בסופו של דבר, העתירה של דויץ' נדחתה,
הוא חויב בהוצאות משפט. אבל האם האדמה חזרה לבעלים? להפך, לא רק שצווי הריסה לא מומשו, תושבי המאחז השתלטו על שטח נוסף. תגידו עכשיו שיחזור אם אני לוקח את הילד. כשהגענו בזמן החריש, ב-2012, בחודש 10, הגענו לפה לחרוש, הגיעו המתנחלים, עמדו לנו על טרקטורים. הגיע הצבא, הגיע משטרה. מנעו מהם לאבד את החלקה, אפילו שאין מחלוקת כלל שמדובר בחלקה שלהם ושלא יושב עליה מתנחל. למתנחלים בעצם יש שיטה, הם קובעים עובדות בשטח, אם זה בבנייה של מאחז, אם זה בעיבוד של קרקע, ועכשיו לך תוציא אותם. תושבי הכפר יצרו קשר עם פעילים ישראלים מארגון תאיוש, שמלווים אותם בכל שבת לשדות שבבעלותם. ובכל שבת עוצר הצבא את הפעילים והתושבים מלהגיע לאדמות הכפר. אם אני יכולה להזריח מאבק ולא לחמש אותו, אני רואה בזה חובה. יש חשיבות מאוד גדולה בלהתמיד ולבוא, להראות נוכחות ולהראות שלא מוותרים, ולתהליך המשפטי שבסופו של דבר הפלסטינים, המשפחות הפלסטיניות יוכלו לחזור לאבד את האדמות שלהם וגם לחיות עליהם. המצב הזה של אפליה גלויה בשיתוף רשויות המדינה והמנהל ובעצימת עין של בית המשפט מול ההפרות הבוטות של החלטותיו יוצרת מצב של אפליה גזעית דה פקטו בשטח. לפני כמה שנים ביקשנו מהמנהל האזרחי את רשימת כל צווי ההריסה, אז היו 10,000 צווי ההריסה בכל ההתנחלויות, כשבמשך השנים אתם כמעט לא שמענו על הריסות אצל מתנחלים. יש פה עניין של אפליה ברורה מטעמים פוליטיים, כשהכוח השולט קובע את מה שהוא רוצה לעשות, שזה בעצם לנסות לטהר כמה שיותר את אזור C מפלסטינים ולהעביר אותו לחזקה ייחודית של המתנחלים ושל מדינת ישראל. احنا بنحب نعيش بسلام مرتاحين هم في مستوطناتهم في اللي مسموح لهم فيه ما مش كل يوم يعملوا لنا مستوطن وكل يوم ياخذوا ارض وكل يوم يمنعونا كل يوم يقيمونا من مكان ما بصير هذا اللي بنحكي ان بدنا نعيش بسلام احنا ولفنا سيوم المعارك نجد اخلطه ليتص خلق مشمؤتي للغاز التيفي شيتغلى بخوف اسرائيل ولا مدرجه חברי כנסת וארגוני חברה וסביבה טענו בעתירה לבגץ כי לממשלה לא הייתה סמכות חוקית לקבל החלטה על ייצוא הגז של ישראל, וכי הנושא צריך להיות מוכרע בכנסת. ב-20 בחודש יקיים בגץ דיון בהרכב מורחב בו תצטרך הממשלה לנמק מדוע היא מסרבת להביא את הדיון לכנסת. באולם בית המשפט התייצבו נציגי הטייקונים, נציגי הממשלה המחוברים לטייקונים והלוביסטים שמחברים ביניהם. גם הציבור שדורש את אותה שקיפות בהחלטה על משאבי הטבע שלנו מוזמן להגיע לאולם בית המשפט. יום ראשון הקרוב בשעה 11 בירושלים. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.